guys. Time out.
לכיוון הזה. חכו, סליק, סליק, תוציא. זיו, שלוש כיסאת או מהחוץ? לא, לא, אה... פלייס, סי דאו, פה מהאוטסיידר. צ'ס, יופה. אותו דבר גם אה... יפיפה. רוץ לי פלייס עוד. Go!
כדורגל? על האחריות. על השירה. טוב, בסדר, לא מבדים. Okay.
אתה להביא לי את הטופס כבר?